על הריח שלך. זה רק משפט אחד מתוך הודעה אחת שכתבה מחנכת לתלמיד שלה בן 10 בכיתה ה' בצפון. והנה עוד אחת. בעולם אחר, בתוך הדמיון, החלום שלי זה להיות מחובקת איתך מתחת לשמיכה. רק ללילה אחד. המורה כותבת לו, מכורה אליך, אני באמת לא מבינה איך זה קרה, נשבעת לך, כל יום אני שואלת את עצמי למה. 10 שנים אני מורה, 17 שנה עם בעלי, 3 ילדים, בחיים לא הייתי במצב כזה בחיי, וזה חזק ממני. אתה עדיין ילד, אתה לא תצליח להבין את החשיבה שלי, אבל הבעיה העיקרית פה, שאם הדבר הזה יתפוצץ, כי אמא שלך לא מסכימה שזה יקרה, אתה מבין שאני מאבדת את העבודה שלי ואת החיים שלי? פעם אחת שבהפסקה הסתכלה עליו אחת הבנות בכיתה, אז אני מאוד כועסת על זה, כי אתה רק שלי. הוא כותב למחנכת, בא לי למות, בא לי לגמור את החיים שלי, בא לי למות. המחנכת לא מרפה. היא כותבת לו, אין לי אופציה להיפגש איתך, אין לי דרך להיות איתך שנייה לבד, לא לחבק אותך, לא כלום, וזה דופק לי את המוח, אני לא יכולה.